בהצלחה לכולם. וואי וואי. מתן! אתה מעתיק משלומי! ממש לא! אתה כן! ממש לא! עוד פעם אחת ואני פוסלת לך את המבחן! הנה אני שם קלמר באמצע. מתן! הגיע הזמן לקום לבית ספר. המורה, סיימתי. מתן, אני עוזרת לשלומי ואני איתך, בסדר? אוקיי, שלומי, תשים לב, בשאלה 2 זה לא הגיוני שזה יהיה א' או ד', נכון? נכון. אז אם זה לא א' או ד', מה תהיה התשובה? ג'? נכון מאוד. לך תשנה, יאללה. כן, מתן, אני איתך. המורה, אני שכחתי לכתוב את השם, אני שנייה הבאה. וואי וואי, איזה מזל. למישהו יש חודים 07? לא, רוצה לי יש רק 05? 05. סוף סוף קניתי עד חדש. נו מה יהיה? יש למישהו אולי חודים 05? לא, רוצה יש לי 07, רוצה? אבל אתמול היה לכולם רק 05. שלומי נשאר עוד דקה לשיעור והמורה לא בדקה את השיעורי בית. המורה, מה עם השיעורי בית שנתת? לינום, את רצינית? למה את חייבת להרוס לכולם כל הזמן? מי חינך אותך? מה זה? המורה, בטח מתן לא עשה שיעורי בית. ממש לא המורה. בטח שעשיתי. כן, בטח עשית. תמץ, אתה מתאפש לך. מכוער. חנוני. די, מתן. שלומי